אז משהו חדש שיש עכשיו באקשור 6 זה היכולת לשלוט בעיצוב של הדף ממקום מרכזי אחד. יש לנו גם אפשרות לפייג' סטיילס, שאני יכול בעצם לחזור על אותו עיצוב של דף בהרבה דפים ולשנות את זה ממקום מרכזי אחד. אני לא אדבר על זה עכשיו. דבר אחד שנחמד שיש פה זה אפשרות להגדיר פאטרנס, אז אני יכול להגדיר פאטרן שמשנה את כל הרקע של המסך. ודבר שני שמאפשר לי לשנות את הסקצ'ינס, את כמה זה נראה כמו סרטוט ידני, וגם זה אני יכול לעשות ממקום מרכזי אחד. למשל, שימו לב מה קורה כשאני מזיז את זה לפה. אוקיי, אז תראו, כל הקווים פה הפכו להיות כאלה, ואני יכול גם לעשות את הקווים עבים יותר, אז זה בכלל יראה יותר ידני. אני יכול גם לשנות את הפונט ממקום אחד, זאת אומרת את כל הפונטים בדף לשנות לפונט אחר שהוא יותר ידני. אני יכול גם בקלות להעביר את כל הדף להיות בשחור לבן. אתם רואים, כל האימג'ים וכל הטקסטים שהיו צבעונים הפכו בבת אחת להיות שחור לבן. זה מאוד מאוד שימושי כשאתם רוצים להדגים משהו שהוא לא סופי, אתם בקלות הופכים אותו ממראה סופי ללא סופי. למשל, גם צ'קבוקס שאני אכניס לפה, גם הוא יופיע כזה מקווקה, וברגע שאני אשנה את האובי ואני אחזיר חזרה את הסקצ'ינס, הופ, חזרתי להיות חזרה במשהו שנראה כמו הדבר האמיתי הסופי, והנה אני מחזיר לו את הצבע. מאוד מאוד שימושי בשביל להציג דברים תוך כדי עבודה ולהמחיש שהם לא סופיים.